ערב טוב, קהל נכבד, מכובדיי כולם. קודם כל תודה לגדעון, הוא חדש בשכונה כבר שנה, וכפי שאתם רואים הוא עיכל ולמד את החומר, וכבר עושה דברים גדולים, והערב הזה הוא אחד מהם. שני בתים נמצאים בעירנו תל אביב, והם שוכנים בסמיכות זה לזה. סמיכות גיאוגרפית ולאו דווקא רעיונית. מרחק הליכה של דקות ספורות מפריד בין שני הבתים. הראשון הוא הבית שבו אנחנו מכונסים הערב, בית ביאליק. השני, בית ז'בוטינסקי, הנודע כמצודת זאב. ביתו של המשורר הלאומי מחד גיסא, ביתו של המנהיג הציוני הרוויזיוניסטי מאידך גיסא. ואולם בעוד שביאליק התגורר ממש בבית הזה, כלומר, באגף ההוא, הבית ברחוב המלך ג'ורג' כלל לא היה בית מגורה של ז'בוטינסקי, שהרי מאז 1930 לא הורשה לשוב עוד לארץ ישראל. נב ונד היה בתבל עד למותו במדינת ניו יורק שבארצות הברית. גם ביאליק לא עצה מדינה במכורתו, אלא בווינה, אליה יצא לרפא, וממנה שב בארון כשהעם היהודי כולו שרוי באבל כבד. לכאורה שני בתים שונים זה מזה במהותם, אולם לא במדויק. לגבי הבית הזה, בית ביאליק, הכל נהיר וברור. בית שכולו שירה ופרוזה, מורשת של תרבות עברית מתחדשת, שרוחו וניסוצות רוחו של גדול משוררינו מרחפות בין כתליו. באשר לבית השני, ראשיתו במועדון ביתר בסוף שנות ה-20 כצריף קטן, המשכו בבית התנועה הפוליטית שצמח להיות בין שלוש קומות, מצודת זאב, ומסוף שנות ה-60 התנוסס למגדל בין 14 קומות שבחלקן שוכנים משרדי הליכוד וקודמתה תנועת החירות. זהו בית ז'בוטינסקי. קומת המסד של אותו בית היא קומת המורשת, הרוח והספרות. קומתו של מכון ז'בוטינסקי האוצר, משמר ומנגיש מזה 85 שנה את אוצרות הרוח וההגות, הפובליציסטיקה והשירה והתרגומים של זאב ז'בוטינסקי ושל האישים שפעלו לצידו ולאחריו, וכן של התנועות, המחתרות והמוסדות שקמו ופעלו בהשראתו. מכאן לפרוש יש בכל זאת דמיון בין שני הבתים הללו, בית ביאליק ובית ז'בוטינסקי, בין הבית היפהפה הזה, שאותו אגב נטש לטובת בית סחור ברמת גן עירי, לבין קומה א' בבית המצודתי עתה, לא רחוק מכאן. שני מוזיאונים, שני ארכיונים של מורשת, ספרות, שירה, הגות, תרבות, ציונות. וכידוע, לשניהם היו בפרקי חיים קודמים גם בתים בעיר אחרת, הרחק מכאן. הלא היא אודסה של חוף הים השחור. אודסה שבה נולד ז'בוטינסקי, בה התגורר עד גיל 17-18, ואת תהילתה שורר ברומן שלו חמישתם, אשר אגב בקרוב יצא במהדורה חדשה. אודסה שבה במיטב שנותיו התגורר ביאליק, שאומנם נולד ברדי, ואודסה שבה פעל ויצר כמוהו כעוד כמה מבחירי הסופרים העבריים של סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. בערב הזה אנו מפגישים בין שני ענקים אלה, בין זאב ולדימיר ז'בוטינסקי לבין חיים נחמן ביאליק, גדולי הרוח והתרבות של עם ישראל במחצית הראשונה של המאה הקודמת, שהשפעתם והשראתם לא פגו גם בימינו. 83 שנה לאחר פטירתו של האחד, בגיל 61, 77 שנים לאחר פטירתו של השני, בגיל 60. כה צעירים בגילם וכה ענקים ברוחם ויצירתם. וכשם שהמפגש הנוכחי מתקיים כאן בבית ביאליק, כן יכול היה להתקיים גם בבית ז'בוטינסקי, כלומר במכון ז'בוטינסקי, ואולי הוא יתקיים. בכל אופן, מפגש זה הוא תולדת הכרך החמישי בסדרת הכתבים האידיאולוגיים במהדורה המדעית שאנו במכון ז'בוטינסקי, יחד עם שותפינו במרכז בגין בירושלים, בעריכתו של פרופסור אריה נאור שיושב איתנו ועוד ידבר, שוקדים על הפקתם והוצאתם לאור. כרך שכבר זכה לתעודה ציבורית רבה, העברית, שפה, תרבות, חינוך. ובו בין היתר ארבעה מאמרים שמקדיש ז'בוטינסקי לביאליק. ב-1931
בינתיים אגב יצא לאור קרח שישי, מצב האומה חלק ב', והשקתו תתקיים בעוד מספר ימים אצלנו במכון. רבותיי, על ההיכרות בין ביאליק וז'בוטינסקי, על הקרבה ביניהם כמשוררים וכמתרגמים, וגם על היריבות האידיאולוגית ביניהם, נכתב הרבה, גם יסופר על כך, אני מניח, הערב הזה. מערכת יחסים זו שבין השניים נעה ומתפטרת על הציר שבין שירו של ביאליק בעיר ההרגה, או מסע נמירוב, בעקבות טפח קישינוב, 1903, ועם תרגומו המופלא לרוסית של זאב ז'בוטינסקי, לבין השיר מ-1931, ראיתיכם שוב בקוצר ידיכם בעקבות הקונגרס הציוני ה-17. בקונגרס זה שבו נכח חיים נחמן ביאליק, הנה לנגד עיניו ולנגד עיניהם של צירי הוועידה המשתאים, קרא ראש הצוהר, תנועה של ויטרביזניסטית, וראש ביתר, זאב ז'בוטינסקי, את כרטיס החבר שלו, על שום שלא התקבלה דרישתו לאמץ מיידית את הגדרת המטרה האולטימטיבית של התנועה הציונית, מדינה עברית. ביאליק כמובן לא אהב את אקט המחאה הזה, שלא כז'בוטינסקי, שעליו נאמר כי בהצטרפו לתנועה הציונית איבדה הספרות הרוסית את אחד מהסופרים המבטיחים שלה, ביאליק לא היה ביסודו, בבסיסו איש פוליטי, אך היה מאוד מעורב בענייני האומה והיישוב. הכל שחררו למוצא פיו של גדול המשוררים. לדרכם של הרוויזיוניסטים הוא התנגד, ובמדיניות ההבלגה של ויצמן הוא תמך, ויחסים מיוחדים היו לו כמובן עם ברל קצנלסון. ובעת שהתרחש האסון הנורא של רצח ארלוזורוב בשנת 1933, באסון שבא מיד בעקבותיו עלילת הדם נגד הרוויזיוניסטים, ביאליק פסח בשתי הסעיפים. פעם נטיית ליבו אמרה שהעמלק, כלומר הערבים, הם הרוצחים, ופעם רמז יהודים, בצטטו את המילים, איה אבל אחיך. ביאליק זכה לביקורת נוקבת במחנה הימין, מי שסרב, לאחר שהורשע בית"רי אברהם סטבסקי, זיכרונו לברכה, לחתום על כרוז הסופרים והרבנים, ביניהם צ'רניחובסקי, רבניצקי, יעקב כהן, קלוזנר ואחרים, הכרוז שדיבר על, אני מצטט, השגיאה המשפטית האיומה שיצאה מעת בית הדין לפשעים חמורים בירושלים, הכרוז שקרא להציל ממוות איש נקי וחף מפשע. לימים סיפר הרב נריה מפי הרב קוק, שגם היה לוחם גדול בעלילה, כי ביאליק אמר בשיחה פרטית לרב הראשי של ארץ ישראל, כי הוא בטוח בחפותו של סטבסקי, אולם לא רצה לאבד את האהדה שרחש לו ציבור הפועלים. הרב הראשי אכן נהפך מטרה לחיצי השמאל והלך לעולמו פגוע ב-1935, רק בין 70 שנה לאחר מותו של ביאליק. כל זה לא הפריע לזאב ז'בוטינסקי לומר לבאי הכינוס העולמי של ביתר בקרקוב, ינואר 1935, בעקבות מותו של המשורר, כדברים האלה, אני מצטט, ביאליק היה מתנגדנו בשנות חייו האחרונות, את ההתנגדות לא נשכח, אבל תורתו נזכור, תורת מסע נמירוב בעיר ההרגה. ואכן, עם מבטא דבר מותו של המשורר הלאומי, נערכו בקנני ביתר, מסדרי אבל, והושמעו הרצאות על אישיותו ושירתו. קהל נכבד, כאמור, ארבעה מאמרים על ביאליק כונסו בכרך החדש העברית מעת זאב ז'בוטינסקי. שלושה מאמרים על ביאליק כונסו בספר נוסף, שאני מחזיק אותו בידי, אין הקורא על סופרים ועיתונאים מעת אבי מורי דוקטור אבא אחימאיר, אשר התפקיד שניתן לו על ידי האחים המעלילים בפרשת רצח ארלוזורוב היה המוח והמסית. הוא, יחד עם מי שהיה לימים, מנהל בית אחד העם ומזכירו של ביאליק, יוחנן פוגרבינסקי, זכרו לברכה. על פתיחת ספרו של אבי, שהיה לי העונג לערוך, צילום כתב היד של מאמרו מ-1949, ביאליק המחכה והתלמיד. אסיים אפוא בדבריי בציטוטים קצרים דווקא מאבי, ויסולח לי על כך מראש, ויסולח לי גם אם חלק מהדברים אולי לא יערבו לאוזני חלק מהנוכחים כאן בבית ביאליק. וכך הוא כותב, אבי, ההתנגדות לציונות של הרצל עוברת כחוט השני בכל היצירה הביאליקית המזהירה, ומגיעה לפסגתה באחד משיריו האחרונים, ראיתיכם שוב בקוצר ידיכם. שיר זה הוא התקפה חריפה על ציונותו של ז'בוטינסקי הנאמן בתלמידי הרצל.
לא בכדי ייחסו את ראיתיכם שוב לתנועת ז'בוטינסקי. ושואל אחימי, איכן שורש ההתנגדותו של ביאליק להרצל וז'בוטינסקי מזה ולברדיצ'בסקי מזה? אין זה עניין של פרוגרמה, של מפלגה. זהו עניין הנעוץ בשורש נשמתו של המשורר. ביאליק הוא משורר סטטי, משורר של היציבות, של הקיים, והקיים והעומד, ואינו משורר של התנועה, הדינמיקה, השוטף והולך, אינו משורר הסערה. אחד העם, שביאליק הוא הפרשן הלירי שלו וגדול תלמידיו, לא סבר שמשהו עלול להשתנות בישראל שינוי יסודי. אבל הרצל וז'בוטינסקי ראו בעיני רוחם את השינוי, אם לרעה ואם לטובה. אחד העם האשים את הרצל בדחיקת הקץ, ואחריו נאשם בכך ז'בוטינסקי. בא היטלר, באו לנין וסטלין, ועכשיו אנו יודעים היטב לסיבת החרדה של הרצל וז'בוטינסקי. ההיסטוריה חרצה משפטה שלא ברוח אחד העם וביאליק תלמידו. ואין כמובן, עד כאן הציטוטים, ואין כמובן בדברים אלה כדי להוריד מערכו של משוררנו הלאומי חיים נחמן ביאליק. אלה דברים של אבי שאותו, ואף לא אחד אחר, הכתיר ז'בוטינסקי בצמד המילים מורנו ורבנו. זהו אבי שלא היה מיושבי בתי הקפה של תל אביב הקטנה, אבל היה בן בית באתרי התרבות כאן בבית ביאליק אצל חברו המנהל משה אונגרפלד זיכרונו לברכה, ובבית אחד העם שנהרס בינתיים אצל חברו יוחנן בוגרבינסקי ז"ל. בנימה אישית זאת, אני אסיים בברכת תודה לכל מארגני הכנס הזה, בהערכה לשותפות הברוכה והמפרה בין בית ביאליק לבין בית או מכון ז'בוטינסקי, למען זכרם של שני ענקי הרוח של עמנו, חיים נחמן ביאליק וזאב ז'בוטינסקי. ולוואי ותהיה רוחם שרויה לטוב על השיח הציבורי הירוד והחיים הציבוריים הקלוקלים לעת הזאת. ערב טוב, תודה רבה.